אז מה קורה חברים יקרים? כאן AB בעוד סרטון חדש, והיום אני הולך להראות לכם מפת אדיטינג מאוד טובה, מאוד טובה, ואני הולך להמליץ לכם על זה, ויאללה בוא נתחיל. אז חבר'ה, כמו שראיתם את הפשלה שהייתה לי בהתחלה, זה לא משנה כל כך, אבל אני עכשיו אראה לכם. זו מפה מאוד טובה, אני משתמש בה, ותקשיבו, אני שחקן שלט, אחד הגרועים, אבל המפה הזאת שיפרה אותי. תראו, יש פה כוונת, אז עושה צבעים, בואו נעשה צבעים. טוב, תקשיבו, המפה הזאת היא מטורפת. אני שחקן, מה זה שחקן? שיחקתי רק שבוע, כאילו בפורטנייט התחלתי לשחק, נכנסתי למפה הזאת, אפילו לא ירדתי ללחוץ, פשוט לחצתי על משהו וזה פשוט הכניסתי למפה, וטוב, בסדר, מה זה בסדר, אני לא רוצה לחפור עליכם, יאללה, בואו נראה. זה האדיטים שלי, הם לא כאלה טובים, אבל הם סבבה. האם שלי, לא עד כדי כך סבבה. אני שחקן שלט, וגם שיניתי את ההגדרות שלי, תראו, אני אעשה אדיט אני משחק בסוני, אבל אני עושה אדיט כאילו למעלה, כאילו לא יודע מה זה. נו, איזה מטורף אני, נכון? יופי. תראו, אבל רק תקשיבו, אני צריך לצאת את הסרטון כמה דקות, כי אני צריך ללכת, אבל כדי זה לא ייגמר כזה מה. את זה, אני אסיים עם זה. לפעמים אני כבר מסיים. לא, אל תגיד לי את זה. אני צריך לעשות עכשיו את הכל, אין לי כוח לזה. מספיק התאמנתי היום, אין לי כוח. טוב, אני אראה לכם. יש פה את הדברים האלה. איזה איים. נו פאק. ואני אראה לכם פה את האדיטים שלי. תראו, גם יש פה סלואו לאט. זה שזה לא כזה לאט, זה מרגיש רגיל. זה הרגיל, אותו דבר כמו סלואו נראה לי. פסט מהיר ונעשה נורמל. נעשה את כל זה. אוי, לא, אתם רואים? זה זז לבד. אני רואה לכם את האדיטים הגרועים האלה, אבל עוד כמה זמן אני אחליף למקלדת, אני אתאמן במקלדת במפה. נו, אבל למה? אם אתם רוצים עוד משחקים אחרים שאני אעשה, תראו בתגובות, אני אעשה איזה משחקים שאתם רוצים, כי אני לא משחק רק פורטנייט, יש לי, אני משחק פיפה, לפעמים אני משחק מיינקראפט או רובלוקס. אם אתם רוצים שנשחק רובלוקס, מיינקראפט או פיפה, או יש את המשחק הזה של הספיידרמן שאני כבר עשיתי לו מלא זמן, שזה משחק כיף, אבל כאילו ילדותי מאוד, כאילו זה גם סבבה, זה לא כזה ילדותי, אבל זה כאילו קצת. אם אתם רוצים אני אראה סרטונים על זה, זה אחלה גם. זה משחק מאוד כיף, אהבתי זה ממש פעם, אבל אם אתם רוצים תראו תגובות, שימו לייק, סאב, לא צריך להפעיל פעם, אני אפילו יודע מה זה אומר, בסדר? טוב, יאללה ביי.